שמי פרנסיסקו, אני בעל עסק פיצה סלסטה. אני מספר לכם שלפני שנה וחצי פתחתי את העסק בשביל להביא איזה סוג אחר של מוצר במיוחד. זה פיצה מקורי שלנו. כל הפיצריות שיש בהרצליה, זה חסר להם איכות, הבאתי מוצר מאוד איכותי, משהו שאין בעיר, מקום גם שמח, בבירה דרום אמריקאי, שמה שאנחנו יודעים לעשות. כי באמת, מה שווה לבוא לטייל בסוקולוב, או למה לא, או למה כן, כי באמת זה מקום יפה, מקום שאפשר לשבת, לאכול ולשתות וליהנות. קודם כל, הפרויקט כמובן שיביא לי עוד לקוחות, יעזור לי להביא עוד לקוחות, שהכירו את המקום כמובן. אבל הכי חשוב זה, אני רואה את זה כמו למצוא פתרון באמת על רחוב סוקולוב.